חודש וחצי עם גבר. הגעתי אלייך דרך חוברת, תסתכלי על החוברת, תראי אם את מכירה את הבחורה הזאת. יכול להיות שאני מכירה את הבחורה הזאת. אחרי איזה תחרות זו היה? זה אחרי אליפות העולם. וואלה, התמונה מצחיקה, כי דווקא בתמונה הזאת, שנייה לפני זה בכיתי בכי, כאב לי הצלעות, הייתי כולי ברגוש, לקחו אותי לבדיקת סמים, היה מה זה לא קשור, ואז אחד המאמנים עושה לי, מאיה, אנחנו חייבים תמונה שלך עם המדליה. באמת, לא מה, תומר, מה קשור עכשיו תמונה עם המדליה, אני כואב לי, עזוב אותי, תן לי ללכת למלון, תן לי ללכת לישון, לא מתחיל להצחיק אותי, ואז יצא תמונה כזה, שכולי צחקת, חצי בוכה. אני עוסקת בג'ו-ג'יצו ברזילאי. תסבירי לי מה זה. זה אמנות לחימה, נתחיל מזה. יש את הבסיס, אתה מתחיל ואתה לומד, ולאט לאט זה מתפתח ולומדים כל מיני מהלכים, וזה ספורט מול יריב שאני נלחמת. אז זאת אומרת שכשהיריב מגיב לי, נפתחות לי עוד אופציות, וככל שאתה מתפתח עם הזמן, אתה לומד איך להגיב, אתה לומד עוד משחקים, עוד מהלכים. מה ההבדל בין הג'ו-ג'יצו, לג'ודו? המשחק נגמר, כאילו הקרב נגמר, בן אדם עושה ריתוק, כאילו שמגיעים לקרקע בעצם. ג'ו-ג'יצו, אתה בעצם מתחילים מהמידה, אבל מהר מאוד מגיעים לקרקע, ושם הקרב ממשיך. כל הרוב המשחק עצמו קורה על הקרקע. בת כמה את היום? 17, עד מעט 18. וממתי את עוסקת בספורט? מגיל 6, את האמת. איך נשארת לסוג עם אומנות כזאת, בלי לחשוב על בלט או על... זכייה, על כדורסל. ניסיתי כל מיני חוגים, הייתי בהרבה חוגים. תמיד פה במתנס ניסיתי. הייתי קפוארה, הייתי התאמנות אומנותית, כל מיני. באתי לג'יצו, אמרתי, זהו, פה אני נשארת. באיזה גיל התחלת לקבל מדליות? אני מתחרה מהרגע שאני פה, כאילו, בתחרות בארץ, קטנות כזה, מגיל קטן. ותחרות ראשונה שלי שהייתה בינלאומית, לדעתי הייתה בגיל 14-13, זה היה ביוון, אליפות אירופה. לקחתי מקום שלישי. מה בבית? מה בבית? בהתחלה זה היה שוק כזה, כאילו שלחו ילדה לחוג, פתאום יוצאת להם לחול, תחרויות, עניינים, זה כל היום לא בבית, חוזרת, כאילו מהבוקר עד הערב לא נמצאת. ואז לאט לאט הם הבינו שבאמת כאילו זה משהו, זה תחום רציני, זה עכשיו זה נבחרת ישראל, זה ספורטאית לכל דבר, כאילו זה האורח חיים. אנחנו בסך הכל בגיל 6-8, שלחנו ילדה לחוג, בשביל לשפר לה את הביטחון העצמי. משם היא לקחה את זה הכי רחוק שאפשר. באמת, היה בהתחלה קשה, ועכשיו לאט לאט הם באמת מבינים איך לתמוך, איפה שצריך עזרה הם נותנים, הם יותר פתוחים לעניין כזה. אני ואשתי, אולי מה שנקרא הורים מהדור הישן, אמרנו לה, תשבי, ולימודים, ואל תזניחי את הלימודים, ולא חשבנו בכלל על הנושא הזה שהיא לקחה את זה ממש מקצועית. והמורים מתייחסים לזה? המורים מאוד מתייחסים לזה. כאילו, המורים, הם יודעים, אני לא מצאת הרבה, אז הם יודעים כי אני מתאמנת, אני באימונים, כן. אז הם מאוד מודעים לעניין, מפרגנים. איך את בלימודים מבחינה זו? את מצליחה להסביר את זה? זהו, אני מצליחה, בלי עין הרע. אני מצליחה להשלים לבד. כן, זהו, עוד מעט בגרויות. יום שני בגרות מתמטיקה האחרונה, אני אקווה לטוב. לא ויתרה, לא על הספורט ולא על הלימודים. מי המאמן שלך? אלי. וכמה זמן אלי מאמן אותך? מאז שהתחלתי, כן. עכשיו יש לי עוד כאילו את מאמני נבחרת, שזה אמיר בארון, פאבי שוקמן ותומר אלרואי, שמאמני נבחרת. ואלי, איתי מגיל צעיר, אלי הוא כמו אבא השני, נגיד ככה. איך גילית את מאיה? איך גיליתי? מאיה, אני חושב שמאיה גילתה את עצמה, זה לא אני גיליתי אותה. באיזשהו שלב היא פשוט החליטה שהיא רוצה להתחרות. האמת שמשם זה יחסית היה קל, בדרך כלל באומנות לחימה, מרבית הקבוצה היא בנים, והיא הייתה בת כמעט יחידה, היו איתה עוד כמה בנות שנשרו לאורך הדרך, פחות או יותר בגיל 13-14 התחילה את הפן התחרותי, והיא פשוט עשתה איזושהי קפיצה, זה פשוט היה מדהים לראות את זה, ממישהי שמתאמנת באמת באופן חובבני, בבת אחת, היא פשוט כאילו קיבלה החלטה לעצמה, והפכה להיות מקצוענית. ומפה? בטח הצבת לעצמך יעדים הלאה. נכון, משם היה לי גל של מקום ראשון, באמת היה את אליפות אירופה של IBJJF, זה איגוד. שם לקחתי מקום ראשון בקטגוריה שלי, שזה עד 52 קילו, ובמשקל הפתוח, שגם לקחתי מקום ראשון. אחר כך היה אליפות אירופה של ה-JJF, זה תחרות מטרה, כי
זה איגוד שהמדינה מכירה בו, שם גם הבאתי מקום ראשון. אחרי התחרות הזאת טסתי לאליפות עולם של איגוד שקוראים לו UWW, שזה איגוד של היאבקות. וגם שם עשיתי תחרות מאוד טובה, אני חושבת שזו הייתה תחרות שבאמת הביא אותי לרמה אחרת במשחק שלי, כי זה נורא היה שם אגרסיבי, באמת הלכתי מכות שם, אבל גם נהניתי מכל רגע. ואז הגענו לאליפות עולם של 2022, ובאמת הייתה תחרות שבאמת הכל הסתדר. באתי, עשיתי ג'ו-ג'יצו, ולקחתי מקום ראשון. אחרי תחרות גדולות, בעיקר יש נפילות שאתה כאילו מרגיש באמת בלב שלך, כאילו, מה אני עושה, כזה, או באימונים שהם עכשיו ממש קשים, אימוני כוח, או פתאום עכשיו שיש איזה דיאטה שהיא כאילו קשה, וזה, אתה אומר, למה אני עושה את זה לעצמי? ואז כל פעם אתה נזכר שיש לך חלום, ושאתה נהנה ממה שאתה עושה, אני באה בבוקר לאימון ואני שמחה, ואני רואה אנשים שאני אוהבת, ואני זזה ואני נהנית. לא קרה שהיא אמרה שנמאס לי, אבל בהחלט, בהחלט היו משברים בדרך. בסדר, משברים שהם קורים לכל אחד, זה הגדולה של מאיה. כי יש לה הרבה פעמים מפחי נפש, במיוחד לפני תחרויות, וזה למעשה באמת להראות את האור ולהחזיק אותה, פשוט להחזיק אותה במקום שהיא נמצאת ולשקף לה את המציאות כמו שהיא. כמה זמן דורשים האימונים הקבועים שלך? קמה בוקר, מתארגנת, נוסעת לנתניה לאימון בוקר. יש לי אימון כוח אחר כך, בשעה אחת. חוזרת לערב, יש לי פה אימון, או שעוד פעם חוזרת לנתניה לאימון ערב. זה ככה, זה השגרה שלי. ספרי, שתפי אותנו באיזה חוויה. אני יכולה לספר על התחרות האחרונה, באמת על גם חוויה עם אלי נגיד, על בחימום לאליפות עולם. אז אני ידעתי, בלב שלי ידעתי שהייתי במצב כל כך רגיש כזה מבחינה מנטלית, שאני חייבת לשמור על מוד, על מצב רוח חיובי, לצחוק, ליהנות מכל רגע. אמרתי את זה אלי יום לפני, אמרתי לו, אלי, תדאג, תדאג כל הזמן שאני מחייכת, שאני שמחה. ואלי בא אליי, את מכירה חמור זוהם? לא, מה? כאילו, אתה רציני? אומר לי, כן, כן, תעלי לי על הגב. אני עולה לו על הגב, מתחיל לנער אותי, שנינו מתפקים, מצחוק, באים, קרב ראשון, ככה מתחילים, עובר טוב, אנחנו נשארים במצב רוח חיובי, באמת, זה באמת קשר בין מאמן למתאמנת שצריך את זה. כאילו, זה באמת, אין דברים כאלה, את לא תמצאי. התחרות האחרונה באמת הייתה החיבור המושלם של הקשר שלי ושל מאיה, להביא אותה לשיא ברמה המנטלית, זה התפקיד שלי. זה יכול לשמש הגנה עצמית? אז ככה, יש חלק מהתרגילים שכן משמשים כאלה הגנה עצמית. זו אומנות לחימה לכל דבר, אני אדע להגן על עצמי, אני מקווה. רוצה להתקדם עוד? בטח, אני גם ספורטאית בצבא. זאת אומרת שזה כבר נותן לי שנתיים של תחרויות, של אימונים, של השגרה, כאילו שזה מה שאני הולכת לעשות בעצם. להמשיך בזה בכל הכוח, כן, יש לי עוד, יש לי חלומות. זה חשוב. כל הגוף לצד שני. תופס, שלו, אני פותח. עכשיו, יש לי את כל המשחק שאני רוצה. אתה יודע?